להשתתף. בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. שמות בני ישראל הבאים מצרימה, את יעקב איש וביתו באו, ראובן שמעון לוי ויהודה, יששכר זבולון ובנימין, דן ונפתלי גד ואשר, ויהי כל נפש יוצא לך יעקב 70 נפש, ויוסף היה במצרים, וימות יוסף לכל אחיו בכל דור ההוא, ובני ישראל קראו וישרצו וירבו ויעצמו במאוד מאוד, תמלא הארץ אותם. יהיה מה שיהיה, אני עוד אשנה, אני אגשים את חלומי, נושאי בשורה רעה, מכות עוד גזרה, לא ישנו את מהותי. אני יד והאל שלצידי עוד מנצח, לא בגלל הכוח, רק בגלל הרוח הנושבת בגבי, רק בגלל הרוח בתוכי, במוחי, בנשמתי, רק בגלל הרוח בתוכי, בדמי, בנשמתי. את שיש לי להגיד אני עוד אצרה, אפילו בירח ישמעו, שיגיד לו כך, אותו לא אשכח, יבוא היום הוכיח צדקתי, אני יד והאל שלצידי עוד מנצח, לא בגלל הכוח, רק בגלל. אנחנו נמצאים בתקופה כל כך מורכבת וכולנו תפילה לאחדות במדינה. רצינו ברגע מרגש זה לאחל לך איתמרי כמה מילים. טקס הבר מצווה הוא אומנם מעבר משמעותי מילד לנער, למרות שעבורנו תמיד תהיה ילד, כבן בכור לעוד 4 אחים, הציפייה ממך היא תמיד בשמיים, ואין ספק שאתה עומד בה בגבורה. כבננו הבכור, כל האירועים איתך הם הראשונים, ואנו בטוחים שאתה חש את ההתרגשות שמסביב. איתמרי, ילד קסום, בכל עיניים, מרגיש, אכפתי ואמפתי לאחר, מלא בשמחת חיים וחיוך כובש, ועוד לא נגענו בעקשנות. אם חשבתם שטל ואני עקשנים, אז איתמרי לגמרי עושה לנו בית ספר. סבא צביקה, אתה יכול להיות בטוח שהגל של העקשנות עבר היטב לאיתמר. כשאנו כותבים לך מילים האלו, אנחנו חושבים על מילות השיר בגלל הרוח. איתמרי אהוב, יש בך רוח איתנה של נחישות, התמדה ורגישות. אתה יודע להילחם, אך באותה נשימה אתה מלא רגישות. אנחנו לא שוכחים את הרגעים בו לבך מתכווץ כשאתה נתקל בקבצן ומתעקש להביא לו כסף. גם לא נשכח את החתולה שהמליטה 5 גורים והתעקשת לגדל אותם אצלנו במרפסת, חרף מחאות חריפות ונמרצות מצד ההורים שלך. בסופו של דבר יאמר לזכותך שעשית מעשה טוב, שיווקת את הגורים בהצלחה ומצאת להם בתים מפנקים במיוחד אצל אורית וסבא צביקה ואצל דודה לימור ואריאל. והיה לנו כל כך כיף לשמוע כמה נהנית בסוף שבוע בכנרת שעשינו על האש עם חברים, נהנית לצלם עם המצלמה המקצועית, יש לך שמחה והערכה לדברים הפשוטים והקטנים.
אתה אוהב את הטיולים והשקט בטבע, אם זה בים, מרחיבה לו אופניים, או בטיול מים לים שעשית איתי ועם אבישי, שבו כל כך שמחתי לראות את הרצון שלך להמשיך, למרות שהיו אתגרים בדרך.